כל המאזינים, שלום וברכה. אנחנו ממשיכים ללמוד את מסכת אבות עם פירוש מיוחד. פרק א', משנה ח'. יהודה בן טבעי ושמעון בן שטח קיבלו מהם. יהודה בן טבעי אומר, אל תעש עצמך כעורכי הדיינים. וכשיהיו בעלי דינים עומדים לפניך, יהיו בעיניך כרשעים. וכשנפטרים מלפניך, יהיו בעיניך כזכאים לכשקיבלו עליהם את הדין. יהודה בן טבעי, דבריו מיוחסים לדברי יהושע בן פרחיה. יהושע בן פרחיה אומר, הווה דן את כל האדם לקו זכות. וכאן יהודה בן טבעי אומר דברים אחרים, אולי הפוכים. וכשיהיו בעלי דינים עומדים לפניך, אתה השופט, יהיו בעיניך כרשעים. מדוע? התשובה היא, אם אתה תראה אותם כצדיקים, הוא בעצם דן את כל האדם לקו זכות, אז השופט יראה שניים שבאים לפניו לדין, ובעצם כל אחד צודק. אם כל אחד צודק, מה הפתרון? לעשות פשרה. כלומר, כשאתה דן כל אדם לקו זכות, ואתה רואה את הנידונים לפניך כצדיקים, הנטייה הטבעית היא למצוא פשרה, מפני ששניהם צודקים, אז בוא נמצא משהו שיהיה טוב לשניהם. האם יש רע בפשרה? זו מחלוקת גדולה מאוד. האם פשרה היא מצווה, האם היא רשות, או האם היא איסור? הגמרא בסנהדרין מביאה את דעתו של רבי אלעזר בן רבי יוסי הגלילי, שאומר אסור לבצוע, לבצוע זה לעשות פשרה, כמו מיצוע. וכל הבוצע, כלומר כל העושה פשרה, הרי זה חוטא. אלא יקוב הדין את ההר, שנאמר כי המשפט אלוהים. ואילו דעת רבי יהושע בן כוחה היא הפוכה בדיוק, הקצה השני, מצווה לבצוע, כלומר מצווה לעשות פשרה. ומביא את הפסוק, אמת ומשפט שלום שיפטו בשעריכם. משפט, שלום ביחד, כן, זו הפשרה, שבסופו של דבר יוצרת שלום. אם נשים לב, מה היתרון של הפשרה ומה החיסרון שלה? היתרון של הפשרה, שאתה לא טועה ב-100%. החיסרון שלה, שאתה גם לא קולע לאמת ב-100%. אבל יכול להיות שעדיף לא לעשות עוול מוחלט, מאשר לא לעשות צדק מוחלט. אז הפשרה, אין פה עוול, כי אם טעית, לא עשית עוול מוחלט. אבל מצד שני, גם אין פה צדק מוחלט. אבל אם נאמר שאסור לעשות פשרה, אז אתה חותך. או שאתה מגיע לצדק מוחלט, או שאתה מגיע לעוול מוחלט. ואתה צריך את האמונה בהשם. יהודה בן טבעי לפי זה הוא בדעה שאסור לעשות פשרה. ולכן הוא דורש ממך השופט לראות את שני הנידונים לפניך כרשעים. כאילו כל אחד הוא לא צודק. כל אחד הוא מנסה למצוא טענה שהיא טענה שקרית. וזה מחייב אותך בהתייחסות הזאת לראות כל אחד כאילו הוא משקר ואתה צריך לחקור אותו. אם היית חושב שכל אחד צודק, מה יש לחקור פה? בוא נחפש את הפשרה. אבל כשאתה מסתכל נקודת המבט על שני הנידונים כרשעים, כלומר שבאים בעצם לסובב את הדיין, או הם באים כדי לרמות אותו, או כדי לספר סיפורים, זו נקודת מבט שהם רשעים לפניך. ואז עם אלה, ברגע שאתה מסתכל כך, אתה לא מתחיל עם פשרה. להפך, אתה רוצה לברר ולזקק וללבן את הדין ולמצוא את האשם ולהוציא את הטענה השקרית מן הכוח אל הפועל. ושאר כל אדם, אם אתה לא בעמדת שיפוט, לדון כל אדם לקו זכות. שבת שלום וברכה.